טוב, אנחנו עכשיו רואים גברת נחמדה, בת 34, נכון שאת נחמדה? אני מקווה. מקווה. היה לה מה שנקרא דקרווה, נכון? סבלת הרבה מאוד זמן. מאוד. אנחנו רואים כאן את התפרים, אנחנו עכשיו כ-10, 12, 12 יום אחרי. למעשה אפשר לראות כאן את התפר, התפר הוא נמס, עוד לא הוצאתי אותו, תכף אני אוציא אותו. תזיז את האגודל באופן מלא, מפעילה אותו באופן מלא, בלי שום רגישות. שימו לב, ניתוח דקרווה, 12 יום אחרי. חבל, אם מאוד כואב ומאוד מציק, לא כדאי לעשות יותר מזריקה אחת, וגם זריקה אחת לפעמים לא במקום. אפשר לעשות ניתוח קטנצ'יק, לא יראו כאן צלקת אפילו. אני אתקרב מאוד מאוד, אני אפילו אשים זכוכית מגדלת כדי שתוכלו לראות את גודל התפר. התפר הוא באמת מילימטרים, ממש 8 מילימטר אולי, ואפשר כאן לראות את הצלקת שבקושי בקושי נראה אותה. והיא תיעלם ופשוט לא יראו שום דבר תוך כמה זמן, אני מניח שתוך איזה שבוע, שבוע וחצי. בקיצור, חבל, ניתוח פשוט מאוד, מאוד מכאיב מחלת דקרווה, ואפשר ליהנות ולטפל בילדים חופשי, וזה מאוד עוזר, נכון? אז אני שמח ש... במיוחד באוגוסט. במיוחד באוגוסט. אז שיהיה הרבה בריאות, תכף נוציא תפרים ונהנה.